בחודש נובמבר היינו יאיר ואני אצל בנינו המתגורר במדריד. קלתנו מרינה, פעילה מובילה בארגון אבראסו דה מדרה, או בעברית חיבוק של אם. זה גוף של נשים ישראליות ויהודיות מקומיות שפועל מזה כשנה בספרד לעידודה וחיבוקה של אביב השליט. הוא מעלה את נושא גלעד שליט בכל הזדמנות. בזמן שהיינו שם קיבלה מרינה הזמנה להשתתף יחד עם פעילות הארגון בהפגנת אופנוענים קולומביאנים לקראת יציאתם במסע ממדריד לרומא. המסע ממדריד לרומא החל בשישי בנובמבר בפארק רטירו, בו נאספו מאות אנשים למפגן תמיכה והזדהות וללוות את המסע היוצא לדרכו. שמחנו כי נזדמנה לנו חוויה בלתי שגרתית ומרגשת מאוד, והצטרפנו לארגון אבראסו דה מדרה במאבקם למען שחרורו של גלעד. שיירה הפגנתית זו של מאות אופנועים, שדרך אגב נתרמו על ידי חברת BMW למען שחרור חטופים ובכללם גלעד שליט שלנו, החלה מסעה בקולומביה שבדרום אמריקה דרך מדריד בספרד, כשפניה לוותיקן שברומא. בוותיקן ייפגשו עם האפיפיור להעלאת נושא החטופים ושחרורם. הקשר עם הארגון נוצר על ידי ארווין הויוס, פעיל קולומביאני, הידוע בפעילותו למען שחרור חטופים באשר הם. הוא עצמו היה חטוף וישב בשבי באחד מארגוני הגרילה בקולומביה. הויוס החליט לצאת למסע בעולם למען שחרור שבויים. עניינו של גלעד שליט מאוד מאוד מעסיק אותו, ולכן הוא ביקש לצרף את תמונתו של גלעד למסע בכדי להביאה לאפיפיור. Ellos exigir la libertad de Gilad Shalit, que está secuestrado en Gaza. La caravana asume esa responsabilidad de exigir la libertad de Gilad Shalit con orgullo, con honor, con ahínco, con fortaleza, y estaremos con él hasta que lo traigan, hasta que regrese la libertad. Por eso quiero pedir el aplauso para Emma Castro, quien representa a la familia de Gilad Shalit, secuestrado en Gaza. Muchas gracias, Ervin, muchas gracias a todos los que estáis aquí. Queremos apoyaros también a vosotros los colombianos, a cada uno de los que están secuestrados, y especialmente también queremos apoyar a Gilad Shalit, que está en Gaza, un chico joven que marchó de su casa, estaba haciendo el servicio militar, lleva 1.200 días aproximadamente. Entonces, también queremos colaborar y entender que frente a este gran mal que estamos viviendo, cada uno de nosotros podemos poner nuestro granito de arena. Estamos con vosotros para lo que necesitéis. Estamos para apoyaros, para ayudaros. Mi casa para estar junto a ti y que muera nunca nuestro amor. Eso soy. פעילות הארגון הסבירו לקהל, ענו לשאלות והתראינו בכל כלי התקשורת שסיקרו את האירוע. Un casco con la chapa, el escudo de la caravana tallado por un artesano colombiano y que se lo estaremos entregando el día 18.
עוצמת המנועים מתגברת, ועוד דקה יוצא המסע ברעם אדיר, בתקווה שירעיד לבבות בדרכם לאפיפיור, ובתמיכתו יקודם שחרור החטופים. אמן ואמן.